על הנגב יורד ליל הסתיו ומציג כוכבים חרש ורש. הרגשה הזאת של הדור שלי, תחושת ההכרח בצדקת הדרך. אך נזכור את כולם, את יפה הבלורים והתואר. יפה הבלורים והתואר הפך להיות מושג שהופקע מהשיר. מין אריסטוקרטיה אגב, מתנשאת, אשכנזית, אני יודע למה אשכנזית. ודוקטורנטית אחת מבר אילן אפילו כתבה שהבועה התל אביבית, שיינקין, מתקשה להשלים העובדה שהמדינה שהוקמה בידי יפה הבלורית בתואר עוברת לידי ש"ס, לידי דרעי. זה כאילו זה עסק אשכנזי. אני רק מסתכל פה, שר אבי, שר אבי, ששון. זה חוצפה איומה. יראו שכזאת לעולם אני שותה רק וודקה. אתה נתתי להם עד שלוש אחת ותוכר. תשתוק, מניאק, תשתוק. גדול המקללים בארץ, זה משהו בערך. יש לו כנמר. גדול המקללים, ביידיש הבא. ביידיש, ביידיש. אין לי עברית שלות כאלה. אני מאחל לך הרבה בריאות. מה שאתה מאחל. הרבה, הרבה, מותק. אבירה הזאת היא חד פעמית. אתה מכיר את חיים, כן. מטלוויזיה, מעיתונות, מזה זה משורר, וגם עבד בעלייה בית, תשמע. אנחנו לא מהמורשת שלו היום. אתה לא צריך להיות מורשת, אבל מי שלמד יודע מי זה חיים גורי. מה זה, הוא משורר את האלכוהוליסט. אני אלכוהוליסט. לחיים גורי יצא, ובצדק, שם של משורר המלחמות. אבל בשנים האחרונות נפער סדק עמוק בתפיסת עולמו. היום לא רק עלילות גבורה יש בשיריו, אלא גם ביקורת עצמית וספקות. כל פעם שאתה מתחיל מחדש לכתוב, זה כאילו מעשה בראשית מתחיל. אז אומרים, אתה רגיל כבר, מה הבעיה? תשב ותכתוב. אתה גחון שעות על השולחן. לצערי אני חושש שלא תספיקו להשלים את המלאכה. לא אתה ולא הדיבוק המסרב לצאת ממך. אז אם כבר, אם העיקר כבר ידוע, אז למה לך? למה לך? למה לך לכתוב שירה? היו היה פנס עודד, חלפו שנים. ואור אחר עכשיו מאיר בשיכונים. חיים גורי למד בבית חינוך לילדי עולים בתל אביב. שם התעצבו תפיסת עולמו וערכיו של חיים הילד. המילים והשירים שספג אז מחלחלים עד היום ליצירותיו. עכשיו אני אזכר בזה אחרי חיים שלמים. אוי, בית ספרנו, בית חינוך שלנו. מוקב בתעלות, מוצב ברפות. בימות הגשם, פורצים מים פנימה. שמחה לילד בצרה לאמא.
קנה לגרנדה ונציאתנו מפרט נפלא בסירותינו רוב החיטה שאכלנו אותה הובא מאוסטרליה והיה לנו מורה אחד בשם זאב אהרון אז הוא אמר לא, תאכלו ילדים רק לחם תוצרת אכלו ילדים לחם תוצרת צמחה החיטה ליד הכנרת עבדו אנשי דגניה בזעת אפיים שם אור השמש גדול שבעתיים שם עובד לא ינום שומר לא ישן שם יודע לזרוע גם ילד בגן שאלה בעולם של השירים האלה וסופגת את הערכים שהוא לב תנועת העבודה מה אתה רוצה להיות פועל כשאחותי הבחירה עשה להגיד אותי, אתה אומרת לי, אתה אף פעם לא תהיה פועל. אתה תהיה בעל בית חרושת. וצעקתי נשמעה עד חיפה. אני לא יכול לסבול את הפער המעמדי הבלתי אפשרי בארץ עם הטייקונים המיליארדרים ליד אנשים שאין להם במה לגמור את החודש ניצולי שואה שאין להם מספיק אוכל ואז ביקשנו מרחל לראות לראות לאן נוסעות הרכבות כשהן יוצאות כל הקרונות מלאים כשהן שוות הספסלים ריקים שליחות להונגריה ערב פרוץ מלחמת העצמאות נשלח גורי יחד עם חברי הפלמ"ח לפגוש את ניצולי השואה במחנות העקורים ולארגן אותם לקראת בואם לישראל תראה, אני נוסע בלי מילה אחת יידיש בלי מילה אחת הונגרית, בלי מילה אחת קצת ערבית וקצת אנגלית ברמה נמוכה, כן. אבל אלוהים ברא אותי בתור אדם רגיש מאוד. ואני פתאום מתחיל לאט לאט לתפוס מה זה בית קברות של עם שלם. אני גרתי שם, איתם, בשלוש קומות של דרגשי עץ, ובלילה שמעת צעקות של סיוטים, ליד עמקות האהבה של זוגות מאולתרים, הרי לאחר תקופה ארוכה של הפרדה בין גברים ונשים, מצד אחד היה דיכאון תאומי, מצד אחר פעמה באנשים האלה, התאווה לחיים, ואני זוכר שירים שלהם, ורק לארץ ישראל, הם היו הולכים בשלג, את האלפים היו עוברים. אל ראש ההר, אל ראש ההר, הדרך מייצום לפדוי שבי, לעבר הר, אל זה מכבר, רומזת לנו ארץ אבי. הפגישה עם יהודי הונגריה שינתה את חיי, אני לא אותו אדם מאז. זה ישנו בשירה שלי. אני מטייל בלילה בבודפשט, מביאים אותי לדנובה, הביאו אלפי יהודים לדנובה, ירו בהם והזרם סחף אותם. המוות נשאף מעינינו. בעודי קולט שם את משמעות האסון הזה, שהושמד עם, כי אין אלף שנה תעבורנה שום סיכוי למרפא. זה היה... המיטב שבמיטב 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 מדי חכמים וגאוני עולם, זה פשוטי אדם.
בעלי משפחות וחייתים וסנדרים וממציאים ואיינשטיינים ופרוידים, כן. עכשיו, כבר בארץ נופלים מיטב חבריי. אני כל הזמן התחננתי על הברכיים, תנו לי לחזור ארצה, חבריי הטובים יותר נהרגו. אני הולך ורואה בקיוסק עיתונים, שם בעיתון אחד כתוב, בכותרת די גדולה, 35 Jewish soldiers were killed in Hermon Mountain. זהו החברון. ראה, הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה, ארוכה. אני את הנה מוטלות גופותינו כותב בבודפשט. זה אחד השירים שישארו ממני. עוד נשוב ניפגש, נחזור כפרחים אדומים. לאחר השהות הכואבת באירופה, הוא שב ארצה, ופוגש ליד מיטת חברו הפצוע, את מי שעתידה להיות אשתו, את אליזה. אני אקרא לך שיר אחד. אלי קטני לי את מאוחרים עם... היי לידו, היי לידו, הוא כה רגיל אלייך, כאילו היית מחציתו. אנא, היי לידו, את פתרת כבר את כל חידותיו. משהו בכל זאת יחוד לך לפני לכתו. אל תלכי לבדך אלא הלאה. אין לך מה לעשות שם ללא שכנותו. אלה שתי שורות קשות מאוד. אל תמותי לבדך, אין לך מה לעשות שם, אלא הלאה. לא פעם בחלום הלילה הלך לאיבוד מאיתו, כאילו קרוך השמיים, כאילו בלה אותך האדמה עד יקיצתו, כמו במשחק מחבואים מימי ילדותו. לא, לא, זה מקיע, יכול להקל. לא, אבל זה גומר את השיר. השיר לא עומד שלם. היא הקורה הנאמנה שלי, אבל לא היה פעם אחת ויחידה שהיא חשבה להסתייג, או שחשבה לשגיאה שהיא לא אמרה לי. שום הלכות לקרובים. קלפתי במילים אחרות. לפעמים אני מקבל בחרס את ההערות האלה. לפעמים? אבל אישית אני... מודה לאלוהים, ויש ימים קשים ומחלות, והיא אישה אמיצה מאוד, מאוד אמיצה. אני עוד חיה, לא לעשות הספד. מה שמחיב, שהזמן העובר לא מרחם עלינו. יש פנייה שמולה. המקום הזה הוא ממש בעמידת דום, אני אומר כאן. אלמלא אראל, ירושלים הייתה נופלת. זו הייתה חטיבת הפלמ"ח שאיבדה הכי הרבה אנשים. והמון אנשים פה זה חברים שלי. זה גם השיר בבל ועד. בבל ועד הסיפור הזה. פה אני עובר, ניצב ליד האבן. כביש אספלט שחור, סלעים ורחסים. ערב עת יורד, רוח ים נושבת. אור כוכב ראשון, מעבר בית מחסיר. בבל ועד. לנצח זכור נא את שמותינו. ואני הולך, עובר כאן חרש חרש, ואני זוכר אותם אחד אחד. כאן לחמנו יחד על צוקים וטרש. כאן היינו יחד, משפחה אחת. הרגשה הזאת של הדור שלי, וזה אולי הדבר הכי חשוב שאני יכול לומר, תחושת ההכרח בצדקת הדרך. אם אתה לא מאמין עד תום בצדקת הדרך, ואתה יודע ש...
זה הכרח שאם לא תעמוד בו הכל אבוד, אז מתחילים להופיע גיבורים האמיתיים, כן. ואני אומר את זה בתקופה קשה לעם ישראל, שהוא שסוע באחול מחלוקת ולא מסוגל להגיע לאיזושהי הסכמה לאומית, וזה נמשך ונמשך. ברגע שעם מאבד את תחושת צדקת הדרך ודרכך המעשה, הוא מגיע אל המשבר שאנחנו נמצאים בו. יום אביב יבוא, רקפות תפרחנה, אודם כלנית, בהר ובמורד. זה אשר ילך בדרך שהלכנו, לא ישכח אותנו. אירועי השואה חוזרים ומכים בגורי. בשנת 1961 נשלח גורי מטעם עיתון למרחב לסקר את משפט אייכמן. וישבתי במשפט מהיום הראשון עד היום האחרון. אני חושב, אני לא רוצה להתייער, אני חושב שהייתי העיתונאי היחיד שעשה את זה מהיום הראשון עד היום האחרון. באחת העדויות הופיע רופא יהודי בשם מושמינסקי. יבגט שווידיאלם, יק תנדן את פן שוואמברגר. ובגטו ראיתי איך ההוא השוואמברגר אשר ירה ורצה נתן בפייץ' 80 מכות לילד אחד. ואז הוא היה בטוח שכמו שהיה קצין האס-אס היה בטוח שהוא הרג אותו. והנער שכב על הרצפה, אבל לאחר כמה דקות גילה סימני חיים, וקם על רגליו, והתחיל לרוץ. ואז דוקטור האוזנר, התובע, שואל את העד. אתה רואה פה בבית המשפט את אותו הנער שקיבל 80 מכות? כשיש פעם ויג'ית אותי, תגו חלופצה, כאילו דוסטל אותו, שם ג'י שם קודשי. זה הקצין גולדמן על ידי. מטביע על מיקי גולדמן. הנער הזה, שהוא הושפל והולקה, הפך להיות התובע. זו הייתה המשמעות הגדולה. זה מטאפורי, זה סימבולי, כן. הוא היה בעת הוצאתו של אייכמן מנורווגיה. ואחר כך הוא פיזר את האפר שלו מחוץ למים הטריטוריאליים של ישראל. בשנת 1972 הזמינו חברי לוחמי הגטאות את גורי ליצור סרט למוזיאון השואה בקיבוץ. אף שלא היה לו ניסיון בקולנוע, שוקע גורי בעבודה על הסרט ומקדיש לו לא פחות מ-13 שנים. הסרט הגיע למועמדות לפרס האוסקר בקטגוריית הסרט התיעודי הטוב ביותר. שם הסרט, המכה 81, נלקח מעדותו של ניצול השואה מיקי גולדמן, אותו הנער שהולקה 80 קוט. בין קרובי המשפחה שלו שלא האמינו לו. שאמרו, הם כל כך סבלו שם מטורללים מזה, כן. וזו הייתה המכה ה-81. זוהי כרוניקה מתוך הפלנטה אושוויץ. לתושבי פלנטה זאת לא היו שמות. ראיתי אותם ליד התור. אולי תרשה לי, מר דינור, אני אציג לך מספר שאלות, אם טוב הדבר בעיניך. אני זוכר. לא, מר דינור, כן. תשמע מה שאמר היועץ המשפטי. רגע אחד, רגע. תשמע עכשיו לי. לא, מר דינור. אני חולה עדיין את החוויה הזאת, אני חולה אותה. אין לי נחמה. אני נזהר נורא לפעמים לא לדבר בזה, כי היו ימים שהייתי קר כקרח, ועובד כמו מנתח בחדר הניתוח, והיו ימים שהייתי בוכה. פשוט בוכה. כמה אדם יכול לשמוע? 110 עדים שכל אחד הוא יותר נורא מהשני. ואליקה אמרה לי, והיא צדקה, עכשיו הפסקה. אתה לא יכול יותר להמשיך, כי אני הייתי
יצאתי שבור נפשית מהמשפט הזה. Dimenia onde moras. כשהתחלתי לעסוק בזיכרון השואה, פגשתי בחיים רפאל, זה הסבא שלו. הוא אומר שם, החלום שלי היה שיהיה לי לחם שלם. וכל החבורה הזאת היו אחרוני יהודי סלוניקי. מ-60,000 שרדו. הוא אחד מהם. וחשבתי לעצמי, איך אדם שעבר מה שחיים רפאל עבר, יכול לשמור על שמחת חיים בעוצמה. והתברר שהאיש הזה הקים משפחה, נולדו לילדים, באנו אליהם והגישו גם את זה. זה ביצי דגים. ואז אחד מהמשפחה, אחד הזכירים שהיה אומר לאליקה, לאשתי, אם אתה אוכל קצת קצת מזה, אתה כל הלילה שואל, איפה גברת? אהבתי במיוחד את האיש הזה. יש לי הרבה זיכרונות טובים ממנו, ויש לי כל הזמן גם את המשפטים שהוא דאג להגיד לי, בגלל רואה דגל מתנוסס, דגל ישראל מתנוסס, זה היה בשבילו גאווה עצומה. דאג להגיד לו פעם, אם אז היה לנו מדינה, ואז אם היה דגל, והיה צבא, והיה את כל מה שיש היום, לא היה קורה מה שקרה. יושבים בבית קפה, אני מזמין עוגת גבינה. מה לא עשינו? איפה טעינו? הלכה המדינה. כמעט כל הפרות נשחטו. בגיל 86 פרסם גורי את ספרו עיוול. הספר הוא מחזור שירים על הכללה של המלחמה ההולכת ונמשכת בין היהודים לערבים. תגיד לי, ביני לבינך, צאצאי יצחק וישמעאל, יהיה פעם שלום בין יצחק וישמעאל? השירים מלאים בדם שנשפך, צחנת המתים של שני הצדדים, ובתקווה שהתבדתה. עיוול בא לשים לנו לפני העיניים את השאלות עקובות את חיינו, ואת זה גורי עושה בלי לרחם, לא על עצמו ולא עלינו. השירה באה מן המכאיב ומן ההיעדר. עיוול הוא ספר לא קל, והייתה גם קבוצת נוער שביקשה להיפגש איתי. והיו להם טענות, ואמרו, זה ספר פסימי, וזה ספר כמעט לא ציוני. מדוע? כי בשורה צריך גם להיות המנחם והמחזק. עכשיו, הספר הזה, אני מודה, שהוא ספר קשה, משום שהוא גם ביטוי לאיזו כללה שרובטת על הארץ. עיוול. עיוול, הכללה. השנאה, המלחמה שלא רואים את סופה בין האחים. גם המעשים שעשינו אנחנו. הרי גם אנחנו לא עשינו רק את הטוב בעיני אדוני. אז אני לא יכול להיות נביא לך מה אני יכול להיות אדם שעורך את חשבונו עם חשבון עמו. הציפורים שמרו מרחק, כפו על ענפים כמו בינתיים. כנראה שהתקשו אף הן להכיר את הסביבה. במלחמות תמיד הציפורים נעלמות, פוחדות הרעש הזה. פגשנו שם בשאלות הנוספות שחיפשו אותנו לאורן של שריפותינו העוברות בירושה. השריפות עוברות בירושה. תולדות העם הזה זה תולדות האש. עכשיו נמצא בתור ירושלמי, שחי בירושלים רוב שנותיו, ועתיד בבוא יומו לנוח בהפרה של ירושלים. אבל ביקשתי בהזדמנות מסוימת שהתל אביבים, שאם לא נכון לבוא ללבוד אותי, יביאו שקיות חול מתל אביב.
אבל זו הרגשה שחיי היו מלאים אירועים, חוויות, אהבות גדולות, כישלונות גדולים, הכל היה. זיכרונות טובים ורעים. ומה שמפחיד אותי זה מה יהיה עם המקום הזה. יש לפעמים שאני מ-90 שנותיי מסתכל ולא מכיר את הארץ שבה נולדתי. ערב כן. זכון אני את השעה היא על פני הים. כי מי יזכרנה אם לא אתה שכה אהבת אותה. והשעה היא שתהיה בך, תודה לך על כי אתה חתום עליה עד בו חליפתך. עד מותך חתום על השעה, שעת הערב על הים. ודע לך שגם הים האחרון שלנו זקוק עדיין לעוד אהבה אחת, כי הנה לא ירחק היום ותיקרא ללכת, להצטרף לשקט ולחשיכה. רק עוד רגע יבש, רק עוד רגע קח, לא נורא, שחק קצת, שחק אבל מעט. מה עוד היית רוצה להספיק? אני חוזר על המשפט הנפלא של נבוקוב, כל עוד זורם אדם בידי הכותבת, אפאר ואשבח אותך לוליטה. אדם כותב כל עוד הוא חי. היה פנס בודד